שלום, היום אנחנו נכין, נלמד את רזי המטבוחה. הדגים כבר על האש, להם עשינו כבר סרט, ונעבור על המצרכים של המטבוחה. אז משתמשים בעגבניות, היום בחרתי להשתמש בעגבניות חתוכות, איטלקיות חתוכות, פלפל חריף, שלישייה או שניים, כמה שרוצים, אפשר להוסיף גם פלפל אחד, פלפל אדום, מתוק, שום, וזה כל הסיפור. אז אנחנו נתחיל. אנחנו נתחיל בלקלף את הפלפלים, זה חלק לא טוב, לקלף את הפלפלים ולחתוך אותם קצוץ דק דק, והם נכנסים לטיגון. אז אם ככה, אנחנו כבר נדליק את האש ונשים שמן. אוכל מרוקאי לא חוסכים בשמן, זה צריך לזכור, חוק טבע. נקלף את הפלפל, ננקה אותו מהחלקים הלבנים האלה שלו. פלפלים לוקח להם הרבה זמן לטגן, ולכן צריך לשים אותם קודם, שיטוגנו קודם. הפלפל הזה הוא לא חובה, אפשר גם בלעדיו, אבל אני אוהב הטעם של הפלפלים בפנים. אוקיי, זה דבר ראשון, פלפל נכנס. הבא בתור זה הפלפלים החריפים. גם אותם אנחנו מנקים לפני שאנחנו מנקים את הבפנים. ככה וככה. כמה שאפשר. וגם הם נכנסים. אפשר לראות פה את הפלפלים בתוך הסיר, הם מתאגנים, זה ייקח להם כמה דקות טובות. יש פה לא מעט שמן וזה בסדר גמור, אני סוגר את המכסה וניתן לזה. טוב, עברו כ-10 דקות, תראו איך הפלפלים נראים פה בפנים. הגיע הזמן להוסיף את השום, אנחנו נוסיף אותו מאוחר כדי שלא יישרף. עכשיו נקצוץ שום דק דק. שום במטבוחה גם בנדיבות. הטיגון של השום יהיה מאוד מהיר כי אנחנו לא רוצים שהוא יישרף. מיד אחריו נוסיף את העגבניות. השום מוכן וקדימה. נוסיף אותו. נערב. עכשיו ניתן לו גם איזו דקה להתאגן, לא הרבה. במקביל אנחנו פותחים את הקופסאות של העגבניות. והם מוכנים להכניס אותם פנימה. כמה שניות שהשום יתפוס את עצמנו. זהו, יאללה על העגבניות. זה עגבניות איטלקיות קצוצות. אפשר להשתמש גם בעגבניות גושניות, אבל אנחנו משתמשים בעגבניות האלה. זהו, משאירים את זה כאן, מנמיכים את האש ונותנים את זה להצטמצם. בהמשך אנחנו נוסיף פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה, תלוי בכמה דרגות ריכטר, כמה רמת ריכטר אנחנו רוצים, באיזה סולם את החריף. אז יש לנו שלושה פלפלים חריפים, אבל גם נוסיף פלפל פפריקה חריפה ומלח. בזה נגמר הסיפור, אנחנו נבקר את הדבר הזה עוד מעט אחרי שנתחיל, העגבניות קצת יתבשלו. ונוסיף את התבלינים. אתם רואים שהייתי צריך להחליף חולצה, היא נרטבה לי בגלל איזו עבודה שעשינו בחוץ, וממשיכים את העבודה. טוב, אנחנו באים לבקר את העגבניות, אפשר להסתכל פנימה, ואפשר להתחיל לשים
את התבלינים. דבר ראשון, פפריקה. פפריקה נדיב. עוד קצת. ולהוסיף לחריפות עם פפריקה חריפה. ואז נקבל מטבוחה 8 בסולם ריכטר. לערבב. הפפריקה מיד מסמיכה את כל המטבוחה. בוא נערבב טוב. שימו לב שמלח עדיין לא שמנו, ועכשיו נשים מלח. מלח לא צריך הרבה. נשים מלח בישור. אולי עוד קצת. וסוד, ולא תגלו לאף אחד, אבל בגלל החמיצות של העגבניות, טיפה סוכר. ושלא נגלה למרוקאים האורגינליים שלא דמיינו אוכל עם סוכר. זהו, עכשיו צריך לתת לזה להצטמצם. משאירים את זה עכשיו על האש, משגיחים על זה אש קטנה, ונותנים לזה זמן שימשיך להצטמצם. זהו זה, המטבוחה מוכנה, אפשר לראות. זהו זה, עכשיו חלה, פרוסת חלה טובה, ללכת לאכול, ולהיות מבסוטים יחד עם הדגים שנגמרו להתבשל שם.